ערב טוב, אנחנו בשיעור חזרה מספר 58, על שיעור 58 של הרב. אנחנו עושים חזרה בחלק א', את עמוד 10 הספירות, בהסתכלות פנימית. אנחנו נמצאים בעמוד י"ח, באות ט"ו, מתחיל פרק חדש, פרק ג', שעוסק בנושא של ביאור מחצבת הנשמה. אבל לפני שניגע בביאור של מחצבת הנשמה וביאור ט"ו, לראות מה ההפרש ומה ההבדל בין הנשמה לבין האלוקים, שהנשמה נקראת חלק אלוקא ממעל. כפי שכבר התחלנו לדבר על זה, ופה הוא עושה עוד סדר בנושא הזה. לפני זה נעשה חזרה על השיעור הקודם שהתחיל הרב את הנושא של הטבלה. נשתף לכם את המסך. רגע, אני רואה שאני לא יכול פה לשתף מסך. אז שנייה אחת, רגע בבקשה. גם בזום של הגברים וגם בזום של הנשים, אתם רואים את התמונה, את הטבלה בעצם, ששרטט הרב, שבטבלה אנחנו בעצם רואים את כל המציאות, כל המציאות כולה, בסדר של דל בחינות, מהאינסוף, ממצב האלף שהיה כאילו הוא האינסוף, עד גמר התיקון. בעצם חמישה מצבים כנגד דל בחינות ושורש. כמו שאתם רואים, בטבלה, בצד ימין של הטבלה, אתם בווידאו לא תראו את זה, אבל מי שעכשיו נמצא בשיעור רואה את זה, כי זה לא מצולם דרך המצלמה הראשית. אז בטבלה אנחנו רואים בעצם חמש מציאויות. ויש חמש תנועות. התנועות הן בעצם, או סליחה, ארבע תנועות, כי יש בעצם חמש מציאויות, חמישה מצבים, וארבע תנועות שמהוות גורם ומעבר בין מצב למצב. אז המצב הראשון הוא המצב של מלכות דאינסוף, כפי שהייתה באינסוף, לפני הצמצום, לפני הבחירה ביתר דבקות, שכמו שאתם רואים, קיבלה את כל האור בצורה שלמה. תתר ראשון של מחשבת הבריאה זה נקרא שלמות. הכתר של מחשבת הבריאה, מחשבת הבריאה עצמה, היא נקראת השלמות. למה היא נקראת שלמות? זה בהשלכה לזהויות, לחמשת הזהויות. מי שזוכר את חמשת הזהויות, יש לנו חמש זהויות, שהראשונה מהן היא שלמות, שזה כנגד הכתר. למה הכתר הוא שלם? הוא שלם כפוטנציאל. כמובן שמצד בפועל שלו עדיין לא יצא מהכוח אל הפועל. לכן השלמות שם היא שלמות בכוח, אבל שם רואים את כל המציאות השלמה במחשבת הבריאה. הכל כבר נמצא שם, הכל כבר, כל המצבים, כל התהליכים, הכל עד לגמר התיקון כבר קיים בשורש. הפוטנציאל הוא שלם. מצד ההרגשה של המלכות אינסוף, היא מרגישה תענוג. התענוג הוא תענוג שלם, כי גם היא מרגישה שלמות. אז זה המציאות שדיברנו עליה רבות בחלק הזה, שבעיקר החלק הזה עוסק באינסוף, וזה המציאות של האינסוף. אותה מלכות האינסוף עשתה תנועה. מה התנועה שהיא עשתה? התנועה הראשונה במציאות, שהיא בעצם כמו יש מאין, אבל של תנועה של הנברא. לא כמו התנועה של הבורא של יש מאין שברא את הבריאה, יש מאין, אלא התנועה הראשונה שמוציאה את הנברא מהאינסוף למציאות של מציאות בחירית, מציאות עצמאית, מציאות שבה היא מתחילה להיות שותפה, זה נקרא בחירה ביתר דבקות. התנועה הזאת מצביעה לנו על הזהות, איזו זהות? נכון, השלישית, של, איך היא נקראת? עבודה. לא? ערכים. ערכים. זה אפילו מופיע לכם בציור מי שמסתכל. אז נכון, הזהות השלישית היא הזהות של הערכים, שכל הערכים שלנו נובעים מהבחירה ביתר דבקות. זה הערך המרכזי, השולט, הכלל של הערכים, וכל ערך, לא משנה איזה ערך, להיות אדם יותר טוב, אדם יותר נימוסי, להיות חבר נאמן, להיות אבא טוב, להיות עובד בצורה ישרה, וכן כל הערכים שאנחנו מכירים, כל הערכים האלה נגזרים מהבחירה ביתר דבקות. זה הכלל של כל הערכים. לאחר מכן, אנחנו עוברים למצב השני. המצב השני הוא מצב של עולם הצמצום, כמו שאתם רואים, מצד שמאל.
עולם הצמצום, יש בו גם תהליך ויש בו גם תוצאה. התהליך נקרא התפתחות הבושה. התהליך הוא כמו הסיבות שגורמות התוצאה, שהתוצאה היא תהיה בושה. בעולם הצמצום, אחרי שבחרנו ביתר דבקות, אז החלטנו בכוח על הצמצום. אז הצמצום צריך לעבור תהליך. צריך לעבור תהליך של צמצום, שבסופו של דבר מרגישים, זה עדיין לא הכלים דיגולים, זה עדיין רק בעולם הצמצום, זה כמו עולם ביניים בין הבחירה ביתר דבקות לבין עולם העיגולים. לא מדובר הרבה על עולם הצמצום בפני עצמו. אבל אנחנו רואים פה בעולם הצמצום שעיקר העניין זה עניין הבושה. למה מלכות אין סוף מרגישה אחרי שהיא בחרה ביתר דבקות, שהיא כבר יצאה מהאין סוף, למה היא מרגישה בושה? מי יודע? היא לא מסוגלת, לממש את מה שהיא רצתה. היא מקבלת הכל בלי לעבוד בשביל זה. אוקיי. היא רואה את הפער במה שהיא... אוקיי, אז כמו שאלונה אומרת, יש פער בין ההחלטה של הבחירה ביתר דבקות, שזה עכשיו המצפן שלנו, זה הכיוון שלנו, אליו אנחנו הולכים, לבין ההרגשה. ההרגשה בפועל היא הרגשה של רצון לקבל, מעט לקבל. כי עדיין לא עברנו תיקון, זה שקיבלנו החלטה של בחירה ביתר דבקות, זה לא אומר שהלב השתנה. יש הפרש גדול מאוד בין החלטה בראש לבין הקיום הלבבי של הדבר, לבין זה שזה יתבטא כהרגשה בפועל. צריך לעבור תהליך. הנברא, להבדיל מהבורא, שהבורא שבמחשבה כבר הדבר מתקיים, אצל הנברא המחשבה שלו וההרגשה שלו הם בשני זמנים שונים. המחשבה היא כערף עין, אבל ההרגשה היא גם כערף עין, אבל צריכה לעבור תהליך עד שהיא יכולה לבוא לידי ביטוי. לכן צריך לעבור תהליך שנקרא בהתחלה בושה. הבושה אומרת, הבושה היא לא רק, היא לא הרגשה של נבוכות, כמו שהרב דואג לציין כל פעם מחדש, אלא היא הרגשה של כוח אנרגטי חזק של ללכת קדימה. זה בושה שמקדמת אותנו. זה לא בושה עכשיו שאומר, שמעמידה אותנו במקום ומראה כמה אנחנו לא בסדר, אלא זה בושה שמהווה פוטנציאל וכוח אנרגטי גדול. ולכן התנועה שבאה אחרי עולם הצמצום, זה בעצם המסקנה של עולם הצמצום, זה צמצום הרצון. כן, בבקשה. עדיין יש אור, ויש מצד שני את ההחלטה שהיא אומרת בחירה ביתר דבקות. יש החלטה על הצמצום, אבל עדיין אין צמצום בפועל. אם אין צמצום בפועל, עדיין יש אור. זה מצב ביניים. אוקיי, אז אחרי זה המצב השני הוא כולל בתוכו את התנועה שנקראת צמצום הרצון. צמצום הרצון הוא נותן לנו את הזהות של העבודה. למה? כי בעצם כרגע אנחנו אומרים שאנחנו עושים עבודה של לצמצם, זה עבודה לצמצם את הרצון. לצמצם את הרצון כדי לייצר כלים להשפעה. אז אנחנו רוצים, אנחנו ניגשים לצמצום במטרה של עבודה. לא במטרה של אוקיי, לא הצלחתי, או אין מה לעשות, אני לא יכול. לא. כל הצמצום הוא בא כדי לבטא את הבחירה ביתר דבקות. לכן הצמצום הוא פעולה אקטיבית של עבודה, להגיד זה לא, ועכשיו אנחנו הולכים לבנות את מה כן. באיזה צורה כן? רק בכלים של אור חוזר, לא בכלים של אור ישר, רק בכלים של אהבה, לא בכלים של רצון לקבל על מנת לקבל. זה נקרא הצמצום. ולאחר מכן, אנחנו באים למצב השלישי, שגם הוא כולל בתוכו תהליך ותוצאה. התהליך הוא הסתלקות האור. אחרי שהייתה הצמצום, בפועל, אז מה קורה? האור מסתלק. למה האור מסתלק? למה צריך לציין לדבר על האור? הרי האור כתוב עליו, אני ההוויה, לא שניתי. אז למה אומרים לי הסתלקות האור, מה זה אומר הסתלקות האור? מה דעתכם? זה מה שקורה אצבע... הסתלק מעינינו. הסתלק מעינינו, אוקיי. עוד אפשרות?
אני שואל, מה זה נקרא הסתלקות האור? למה מדובר על האור ולא מדובר על הכלי? הרי האור לא מסתלק, אלא מה שקורה, אז פה אתם צריכים לדייק אותי פה, לדייק את הכתוב, כדי להבין את זה בצורה נכונה. אז יש לכם עוד הצעה? האור ישנו, אבל בלי שיהיה כלי, אנחנו לא מסוגלים להבחין בו. אוקיי. הרצון לקבל סגר את האור. אנחנו, אם אתה מדבר, אני לא שומע אותך. נורא בשקט. תגביר אצלך. רצון לקבל סגר את האור, סגר את עצמך. אוקיי, אז צריך תמיד לדבר על הכלי. הכלי אמר, אני לא מוכן לקבל אותך. את מה אני לא מוכן לקבל? לא מוכן לקבל תענוג באמת לקבל. זה אני לא מוכן. אז אותך, תענוג, אני לא מוכן לקבל. למה? כי הצורה שלי היא באמת לקבל. אז אני עושה עצירה. כמו אני עושה צום. לא שפתאום אין אוכל. יש אוכל, אבל אני עושה צום. זה נקרא צום, לשון צמצום. לכן, הסתלקות האור, זאת אומרת שהכלי מסתלק מהאור. לא האור עצמו מסתלק. זה רק כדי לדייק את ההבנה שלנו בדבר, כי תמיד צריך לזכור שבאור נאמר אני הוויה לא שניתי, ולכן אם רוצים לדבר על הכלי, שזה יותר מדויק לומר על הכלי, אז הכלי עצמו מצמצם את עצמו, וכתוצאה מכך, האור, אפשר לומר עליו, מסתלק. כתוצאה מזה, מה התוצאה של כל התהליך הזה? התוצאה היא כלים דייגולים. זה התוצאה, כלים דייגולים. זה בעצם עד כאן אנחנו לומדים בלימוד הכללי שלנו בחלק הזה. כלים דייגולים, מה זה אומר? זה אומר כלים שהם של רצון לקבל, עיגול זה רצון לקבל, שהוא באמת לקבל. אז למה הוא ריק? בגלל שהייתה החלטה, הייתה בחירה ביותר דבקות, היה צמצום. עכשיו הכלי הזה שבאינסוף קיבל את כל האור. האם הכלים דייגולים האלה היו באינסוף? כן, הם היו באינסוף. זה אותם כלים שכבר היו באינסוף. עכשיו הם לא ראויים לקבל את האור. מפאת הצמצום ששורה עליהם. יש עליהם כבר חוק. שורה עליהם חוק, החוק אומר אסור לקבל. זה תענוג אסור. אז מה כן? חכה, לאט לאט. אבל זה אסור. אז איך אדם לדעת שיש גם דברים, יש רצונות, שאסור לו להשתמש בהם, טרם שהוא ייצר מהם צורה של השפעה. בלי צורה של השפעה, חוק, אסור להשתמש. זה לא בחירה כבר. זה כבר חוק. יש הבדל בין בחירה לבין חוק. יש לנו כלל שאומר, רצון בעליון הוא חוק בתחתון. חוק מחויב בתחתון. יפה. רצון בעליון הוא חוק מחויב בתחתון. רצון בבחירה ביתר דבקות, במלכות אין סוף, זה רצון, בחירה. בלי מוכרחות, לא הייתה מוכרחת, אנחנו מדגישים את זה שוב ושוב, מלכות אין סוף לא פעלה מטעם סיבה, זאת בחירה בלי סיבה מוקדמת, לא מטעם הכרח, לא מטעם חובה. אבל פה, בצמצום, זה כבר חוק, הרצון שהיה בעליון של הבחירה ביתר דבקות, פה מתבטא כבר כחוק, כבר אי אפשר אחרת. בראש, זה נוהג גם, ביחסים בין ראש לגוף, בראש יש רצון, אני בוחר. בגוף הוא כבר מחויב לרצון שקבעתי במחשבה. אם קבעתי במחשבה שאני נוסע לירושלים, עכשיו הגוף לא יכול להגיד לי, לא, לא מתחשק לי, אין לי כוח, אני לא רוצה, לא בא לי, כל המשחקים האלה של הגוף. ככה זה בקדושה. בקדושה, רצון בעליון, הוא חייב לבוא לידי ביטוי בתחתון. אין שאלה, זה לא שאלה בכלל. אצלנו לפעמים מציאות של קליפות, הגוף מתנגד, לא מוכן לפעול את מה שהראש מאמין בו, חושב בו. הראש מחליט והגוף מחליט משלו דעה אחרת. בקדושה אין כזה דבר. בקדושה הגוף הולך אחרי הראש. הפעולה הולכת אחרי המחשבה. ולכן מה שנוצר לנו זה כלים ריקניים מאור. זה גם נקרא חיסרון. זה הזהות של החיסרון. ואם הולכים בסדר הפוך, אז בסדר ההפוך אנחנו רואים, כי אנחנו באים ממטה למעלה, אנחנו מרגישים חיסרון, מרגישים את היעדר האור, מרגישים שאין תענוג, לא מקבלים תענוג ברצון לקבל, רוצים תענוג ואין. רואים שכל התענוגות האלה של החיים שנותנים לנו זה לא תענוג אמיתי, תענוג שבא והולך, תענוג חולף. אנחנו רוצים תענוג נצחי ואין לנו. אז מה צריך לעשות?
זה הזהות שאנחנו מרגישים אותה בתחילה. זהות של חיסרון. אז מה אנחנו צריכים לעשות? צריכים לייצר עבודה, שזה הזהות הרביעית. לייצר עבודה, בשביל מה? בשביל מה לייצר עבודה? לשם פיתוח ערכים חדשים. יפה, יפה. ולא מה? ולא בשביל מה? מה המחשבה הרגילה אומרת? אם עכשיו אין לי, אני אעשה עבודה, ומה יהיה לי? אני אקבל לעצמי. נכון, אני אקבל. אם עכשיו למשל אין לי אוטו, אני אעבוד, אשיג כסף, יהיה לי אוטו. אבל פה מה אומר לך? אומר לך לא. אתה מרגיש חיסרון? החיסרון מורגש לך בדבר החיצוני. תעשה עבודה לא בשביל להשיג את התענוג. לא בשביל התענוג. תעשה עבודה בשביל להשיג את הערכים, את הערך. וזה סוג של מהפכה תפיסתית. זה לא מובן מאליו הדבר הזה. כי באופן רגיל אנחנו חושבים כך, שאם אנחנו מרגישים חסרים, אז אנחנו נתמלא על ידי זה שנעשה עבודה כדי לקבל תענוג במקום שאנחנו חסרים בו. אנחנו עייפים, הולכים לישון. אנחנו מרגישים רעבים, הולכים לאכול. אבל פה אומר לך לא, אם אתה רעב, אז עכשיו יש לך מקום, יש לך חיסרון, יש לך מקום לעבודה על הערכים. יש לך מקום לברך את השם. וזה מהפכה, זה לא מובן מאליו. אז צריך לשנות את התפיסה. אם עכשיו אני מרגיש עייף, המחשבה האוטומטית אומרת, אוקיי, אני אלך לישון, אני אצבור כוח, יהיה לי כוח, אני אחזור. אבל המחשבה היהודית אומרת, המחשבה שלפי התפיסה שלנו אומרת, אם עכשיו אתה מרגיש עייף, יש לך הזדמנות לייצר קשר עם השם. דרך הרגש החיסרון, יש לך הזדמנות לייצר עבודה בנקודה הפנימית. עבודה בנקודה הפנימית, לא בנקודה החיצונית. ומה בנקודה החיצונית? מה הייתה? האם יהיה איתנו בנקודה החיצונית או לא? תשובה, ייתכן שכן וייתכן שלא. זה לא העיקר. אנחנו לא רודפים אחרי האור. לא מחפשים את האור, מחפשים לייצר כלים. אם יבוא האור, אז מה נגיד על האור? אם יבוא תענוג, מה נגיד? אהלן וסהלן. תודה. אהלן וסהלן. נגיד תודה. לא, לא נגיד תודה ולא נגיד אהלן וסהלן. מה נגיד? נגיד... כן, נכון. לא בשביל זה פעלנו. נגיד שלא בשביל זה פעלנו. לא בשביל התענוג פענו. אם קיבלנו תענוג, זה כלוואי, זה לא כמטרה. אז מותר לקבל תענוג? כן, מותר לקבל, אבל לא כמטרה. לא לרדוף אחרי תענוג. אם אתה רודף אחרי התענוג, התענוג בורח ממך. זה בוודאי שאתה פועל מטעם הרצון לקבל על מנת לקבל. אם אתה רודף אחרי הערכים, אז מותר לך לקבל תענוג אגב הערך. הערך הוא המוביל, הוא הכלל, והתענוג הוא לוואי. ואז זה מותר. אבל זה עדין, שלא תגיד, אוקיי, אני רודף אחרי ערכים, ואיפה התענוג? אני מחכה לתענוג, אני רוצה כבר מחכה, מתי יהיה לי כבר קצת שמחה בלב, קצת הרגשה טובה בקישקה. לא, תהיה מוכן באמת לוותר על האור. צריך להיות מוכן לוותר על האור בדרך. וגם במטרה, גם במטרה, גם בגמר התיקון, אף פעם הרדיפה לא תהיה אחרי האור. הרדיפה תמיד תהיה אחרי הקשר עם השם. הקשר עם השם זאת המטרה שלנו, זה מה שבחרנו. זה התכלית שלנו. נקבל את האור? ודאי נקבל את האור. כי הכוח הבורא, ודאי, בוודאי שחייב להתקיים. הבורא ברא את הבריאה כדי להיטיב ונבראיו. אז בוודאי שמטרת הבורא בבריאה תתקיים. אין שאלה בכלל, אנחנו נהיה בתענוג שלם. זה לא שאלה. השאלה היא מה אנחנו יכולים להביא לקשר הזה. ואם בחרנו ביתר דבקות, זה החיפוש שלנו. לזה אנחנו שואפים. זה כמו בין בני זוג. בני זוג, מה המטרה? המטרה היא הקשר, או המטרה היא להשיג תועלת אישית אחד מהשני, או אחד מהשני, אחד מהשני או אחד מהשנייה. ודאי לנו בקשר בין בני זוג שהמטרה היא הזוגיות, המטרה היא האהבה. אם יהיה תענוג, מצוין, אנחנו רוצים תענוג, מי לא רוצה תענוג? אבל לא כמטרה, לא לרדוף אחרי התענוג. כי אם אתה רודף אחרי התענוג, אתה שם את הקשר בצד. אתה אומר, לא הקשר חשוב לי, אלא התענוג חשוב לי. וזה בוודאי מנוגד למחשבה הנכונה. אוקיי, אז ממטה למעלה אנחנו אומרים, מתחילים מהחיסרון, עושים עבודה, אבל בשביל הערכים, ואז ממילא מגיע תענוג כלוואי, ואז אנחנו יכולים להיות בשלמות. שאלה? כן, בבקשה. האם
האם העבודה אם זה מה? לדחות זה אמצעי. נראה בזיווג דקה, שזה לא למדנו עדיין, אבל זה יותר מאוחר, נראה בזיווג דקה שיש בית כוחות. הכוח האחד הוא כוח הצמצום, וכוח האחד הוא כוח דווקא השימוש, דווקא הקבלה. כוח הצמצום הוא כוח מוכרח כאמצעי לייצר אהבה. הוא לא המטרה. צמצום הוא אף פעם לא המטרה. צמצום הוא רק אמצעי. לא כמו אצל תורות המזרח, שאצל תורות המזרח אומרים לך שהמטרה זה להיות נזיר, המטרה היא להתבטל. ההתבטלות היא לא מטרה. הנזירות, הפקיריות, להגיד אני לא, לא קיים, לא, היא לא מטרה. אני לא כאמצעי לאני חדש, שהוא יכול כן לבטא את המטרה בצורה נכונה. אז צמצום הוא מחויב. מחויב, אין אפשרות בלי צמצום. אין אפשרות לקבל בקדושה, בעל מנת להשפיע, בלי לעשות, בלי לוותר על הרצון לקבל תענוג במקום הפרטי, בהשתגות העצמית. אין אפשרות כזאת. אבל אם זאת המטרה, ודאי שלא. כי המטרה היא בניית אני חדש, שיכול להתקשר בקשר של אהבה, ולקבל את כל ההטבה השלמה מאיתו יתברך. עונה לך לשאלה? יופי, אליזה. טוב, אז אנחנו, על הטבלה הזו יש לכם שאלה, לא עברנו פה על זיווג דהקה והלק והביעה וכל שאר המצבים, כי בעצם לא נגענו בהם בחלק הזה, אבל רק שתדעו שיש פה עוד התפתחות, עוד תנועות ועוד התפתחות עד לבוא למצב השלם. על זה, עד כאן יש לכם שאלות? אם לא, אז אנחנו נקרא קצת בפנים גם. עכשיו, איך אני עושה את זה? רגע. עכשיו, את מה אתם רואים? אצל אנשים, מה אתם רואים עכשיו? את הטבלה עדיין, אוקיי. אז עוד רגע. לא תתי את זה, חבל. אני חוזר שוב פעם על הקטע הזה, כי לא הקלטתי את זה. אנחנו אומרים שוב שהנשמה היא נקראת התלבשות אור בכלי, שיש בה גם צד של אור וגם צד של כלי. ולא כמו שאומרים בתורות המזרח, שהנשמה היא אור, ורק התפיסה שלי היא תפיסה שגויה. ואם אני אשנה את התפיסה שלי לתפיסה נכונה, לתפיסה של עין, אני אבטל את עצמי לגמרי, אז אני אתחבר עם האחד, עם הקוסמוס לדבר אחד, ואז אני כבר לא אהיה. יש רק בעצם הוא. אנחנו אומרים לא. אין דבר כזה לבטל את הבריאה. הבריאה תמיד קיימת. הבורא הוא הסיבה הראשונית, והוא סיבה ראשונית לכך שתמיד קיימת בריאה, ואי אפשר לבטל את הבריאה, ואין שום עניין לבטל את הבריאה. כל העניין שלנו רק לתת צורה חדשה לאותה בריאה. ולא לבטל אותה. לכן הנשמה היא לא אור. כי אם הנשמה הייתה אור, אז זה יוצא בעצם שאין בריאה, אין רצון לקבל, אלא הכל הוא אור. וזה גם אומר שאין בורא למעשה, כי אין בריאה, אם אין בריאה, גם אין בורא. ואז בעצם יש רק אחד, ואז נשאלת השאלה, מי הוא אותו אחד שהכניס את עצמו לאשליה הזאת, שהוא מרגיש את עצמו בתוך עולם הנפרדות. ועל זה בואו נחפש תשובה, אבל לא פה, ולא נראה שתהיה להם תשובה ממש משביעת רצון. לא יודע אם הבנתם את הסבב הזה, זה לא נורא אם לא הבנתם, אבל הרעיון הוא בסופו של דבר שהבריאה היא מורכבת מרצון לקבל, שהוא בא יש מעין, וגם מצד של אור שבא יש מי יש. עכשיו ממשיכים הלאה. שאלה? כן. עכשיו? בצמצום, כשהיה צמצום, האור נעלם, אז נשאר רק כלי, ואז לא הייתה נשמה? אוקיי, השאלה לא צריכה להיות אם הייתה נשמה או לא הייתה נשמה, השאלה צריכה להיות, לפי איך שאני מבין,
איך אפשר לחיות בלי אור? האם יש מציאות בלי אור? אם עכשיו יסתלק האור, מה אני מרגיש? התשובה היא שיש אור שמקיים את הרצון גם אחרי הצמצום. נקרא אור מקיף, אבל ודאי okay. שיש לו קיום, אין קיום בלי אור, אין קיום בלי איזושהי מציאות של יש מי יש. מה עוד? אז האם נשמה, האם יש לו נשמה, האם הוא מרגיש נשמה? אפשר לומר באופן יחסי, כי יש לו התלבשות אור בכלי, אבל זה אור, זה כלי מקיף. אין טעם להיכנס לזה יותר מדי כרגע, אבל כן יש כלי, כי ודאי שהוא חייב להתקיים ממשהו. אין קיום בלי אור. זה כמו ניתוק מוחלט. גם החושך, שאנחנו תופסים אותו כדבר שאין בו, שיש בו היעדר של אור, החושך הוא לא היעדר של אור. גם החושך הוא סוג של הערה, אבל הערה של חושך. אין כזה דבר היעדר אור. זה לא קיים. אור תמיד קיים, רק השאלה איך הוא בא לידי ביטוי. אם הוא בא לידי ביטוי כחושך, אז הוא בא לידי ביטוי כסוג של אור שבא להשלמת כלים, בא לגילוי השתוקקות, בא לגילוי הרצון. כשאני אומר אני רעב, אני רעב, האם יש לי תענוג? האם יש לי אור? כן, יש לי אור. אחרת מי אומר אני רעב? גם הרעב עצמו, הרגש הרעב, הוא גם סוג של הרגשה. כל הרגשה היא התלבשות אור בכלי. רק שיש הרגשה שהיא באה על צד הכלי, כמו אני רעב, ויש הרגשה שבאה על צד האור, שזה כמו אני נהנה מהשובע, מהאוכל. אז תמיד יש איזשהו אור שמקיים. אז אומר, באמת השתנה צורת הנשמה מאורו הפשוט, קראנו את זה. אז אומר, אתה מוצא לצורה אחת שאינה כלולה בו יתברך. איזה צורה אינה כלולה בו יתברך? הצורה של הרצון לקבל. אין בו רצון לקבל. כשאני אומר אין בו רצון לקבל, אני אומר אין בו. אני שולל ממנו את השלילה. אין בו שלילה. אם אין בו חיסרון, זה על דרך התפיסה של הנברא אותו. כי אני לא יכול להגיד מה זה מציאות של שלם. אני יכול להגיד מהי מציאות שאני תופס אותה דרך התפיסה שלי, של תפיסה של רצון לקבל, ואז אני אומר שבו אין חיסרון. אין. אם אין, משמע שהוא יש. משמע שאין בו חיסרון. אין בו צורה של רצון לקבל. שחס ושלום, אם מי יקבל? הוא הסיבה הראשונית. אין לו סיבה מוקדמת. אומנם הנשמות, שכל בריאתן היא, משום שרצה יתברך להנות להן, שזו היא מחשבת הבריאה כנל, אם כך בהכרח שנתבע בנשמות החוק הזה, לרצות ולחשוק לקבל שפעו. זה החוק הראשון במציאות. מה החוק הראשון? אוקיי, במילה יותר פשוטה, במילים יותר פשוטות. מה החוק שאני לא יכול להתחמק ממנו? חוק מוכרח, חוק חובה, חוק זה חובה. כן, גברים? מה? לא רק אלונה, כי אלונה נמצאת שיודעת את התשובות, לא רק אלונה. רצון לקבל, פשוט. רצון לקבל זה החוק הראשון במציאות, מוכרח שנהיה רצון לקבל, מוכרח שנקבל. אתה לא יכול להגיד, לא, אני מוכן לוותר על הרצון, מוכן לוותר על התענוג. גם אם אתה מוכן לוותר על התענוג, זה רק לזמן מה. אי אפשר לוותר לחלוטין על הרצון לקבל. גם אם אתה קופץ, אתה חייב לחזור לקרקע. הקרקע שזה הרצון לקבל. זה החוק הראשון. מה החוק השני? החוק השני זה חוק הצמצום. זה החוק שבא מצד הנברא. חייב לקבל בצורה של השפעה. אז חייב לקבל, זה מצד הבורא, חייב בצורה של השפעה מצד הנברא. זה שני חוקים. כל השאר אחרי זה כבר התפתחויות. אבל אלה שני חוקי היסוד, אלה יסודות האמונה שלנו. שהבורא ברא את הבריאה כדי להיטיב לנבראיו, אז מוכרח שנקבל את ההטבה, ואנחנו בחרנו ביתר דבקות, שזה כבר הרצון בעליין, חוק מחויב בתחתון, שאנחנו מחויבים להיות כאלה משפיעים. זה שני החוקים. היחידים בעצם שהם אבות הבניין של האמונה היהודית.
אבות הבניין, אבות היסוד, יסודות הבניין של הבניין היהודי. אם כך, בהכרח שנקבע בנשמות, החוק הזה לרצות ולחשוק לקבל שפעו, ובזה נמצאות נבדלות הימנו התברך, משום שנשתנתה צורתן הימנו התברך. שכבר נתבהר שמהות גשמי נחלקת ונבדלת על ידי כוח התנועה וריחוק המקום, והמהות הרוחנית נחלקת ונבדלת על ידי שינוי הצורה. ולפי השיעור בהשתנות הצורה זה מזה, כן ישוער המרחק בין זה לזה, ואם שינוי הצורה יגיע להופכיות ממש מן הקצה אל הקצה, אז נעשה חיתוך והבדל גמור, עד שלא יוכלו לינוק זה מזה, כי זרים נחשבים זה לזה. אז זה הסוד של השוואת הצורה ושינוי הצורה, שהוא הגורם אחדות או פירוד ברוחני. השוואת הצורה נקרא אהבה, שינוי הצורה נקרא פירוד. יוצא שרצון לקבל אין בבורא, אבל יוצא לפי זה, אני שואל אתכם שאלה, יוצא לפי זה שאם הנברא הוא רצון לקבל, יוצא מזה שהוא אף פעם לא יגיע לשלמות, כי הוא תמיד הוא יהיה נבדל, ככה כותב, בסוף הקטע. אז נעשה חיתוך והבדל גמור, עד שלא יוכלו לינוק זה מזה, כי זרים נחשבים זה לזה. אז מה הפתרון שלכם? שינוי הצורה. אוקיי, שינוי הצורה. אבל פה הוא מדבר על שינוי הצורה. זאת אומרת ששינוי הצורה הוא זה שגורם לפירוד. השוואת הצורה. אוקיי. אז אתם אומרים נכון. השוואת הצורה היא הגורמת לאחדות. אז האם בגמר התיקון שיהיה השוואת הצורה, האם תתבטל, תתבטל הנשמה? לא. אוקיי. אתם צודקים. אבל פה לפי מה שהוא כותב כאן, אפשר היה להבין, שאומר שהנשמה פועל בשינוי הצורה. ובגלל שהיא שונה בצורתה בנשמה, אז נעשה הבדל גמור, מהבורא יתברך. וזה נכון, אתם אומרים נכון. השוואת הצורה היא הגורמת אחדות, ולא כמובן ביטול החומר. לא ביטול הרצון, אלא שינוי הצורה מלבד. הוא היוצר אחדות, הוא היוצר אהבה, והוא זה שמאפשר לינוק זה מזה. כי איך יונקים זה מזה? על ידי זה שיש מקום משותף, ששנינו פועלים למקום המשותף. זה נקרא השכינה הקדושה. שאנחנו פועלים למען השכינה הקדושה, והבורא משפיע לשכינה הקדושה. אנחנו מעלים ביקוש לאהבה, והבורא נותן את האור במקום של האהבה. זה נקרא שיונקים זה מזה. האם הבורא צריך אותנו? הבורא לא צריך אותנו. אבל אנחנו צריכים להאמין שהבורא רוצה שאנחנו נהיה, שאנחנו נבוא למקום המשותף הזה, שנבוא למקום של היחד, כדי שנוכל להעניק זה לזה. אנחנו מעניקים את ההשתוקקות העצמית. מעניקים אותה לכלל. השתוקקות שלי, לא שלי, היא שייכת לכלל. מה המשפיע? המשפיע נותן למקום הזה של היחד, וכל אחד מקבל לפי כמה שהוא תורם ומשפיע ליחד. ככל שאנחנו יותר קשורים ליחד, יותר קשורים לכלל, אז אפשר לנו לקבל את השפע מהכלל. אבל אם אנחנו רוצים אחרי השפע ולא אחרי היחד, אז אנחנו דווקא נמצאים מתרחקים מהכלל. לכן אנחנו צריכים להביא את עצמנו למקום של הכלל, להתמסר לכלל, להתמסר ליחד, להתמסר לרצון השם, לרצון הבורא, למשל שנלמד תורה, שנעסוק באהבת חברים, שנעסוק בהשפעה לכלל, ואז ממילא גם הבורא משפיע למקום היחד, למקום הכלל. זה נקרא שהם יונקים זה מזה. אוקיי, יש לכם שאלות? אפשר? בטח. לא הבנתי מה השאלה. לא בדיוק. הרצון לקבל, באמת לקבל, כפי שנברא, הוא תמיד מתקיים, הוא אף פעם לא יתבטל. השאלה אם הרצון לקבל, אני אומר לכם עכשיו משהו שלא שמעתם עד עכשיו, אני מתאר לעצמי.
אז תקשיבו טוב, הרצון לקבל על מנת לקבל לא מתבטל, הוא לא משתנה, הוא במהותו לא משתנה. הוא כוח ההמשכה. הכוח הזה של להגיד, תן לי, אני רוצה, מתחשק לי. החשק הזה לא מתבטל. אלא מה? שהוא משנה, מה שמשתנה הוא הזהות שלנו. עם מה אני מזדהה? האם אני החשק שלי או אני היחד? אם אני היחד, אז אני משתמש בחשק כאמצעי לטובת היחד. יש לי חשק, יש לי רצון לקבל על מנת לקבל, אבל הוא לא אני. הוא רק אמצעי שאיתו אני משתמש לטובת האני האמיתי שהוא מקבל על מנת להשפיע. יש לי בעצם פה זהות כללית עיקרית שאני בעצם, אני משותף, אני נשמה, ויש לי גם צד כזה עבר בי שנקרא החשק. החשק הזה הוא מושך את האור. התפקיד שלו זה למשוך את האור. התפקיד שלו לא לקבל את האור, אלא למשוך את האור. להביא אותי למגע עם הבורא יתברך. דרך זה שהוא אומר, הוא אומר, לא אני אומר, הוא אומר, תן לי. אבל השינוי צריך להיות שינוי תפיסתי, שינוי זהות. עם מה אני מזדהה? אני מזדהה איתו שאני החשק או אני האהבה? אם אני האהבה, מותר להשתמש בחשק כאמצעי. אם אני החשק, אז צריך לצמצם את עצמי. ולגלות את העני החדש, שזה אני אוהב, ולא אני מתחשק. אנחנו בטעות חושבים שאנחנו אני המתחשק. אבל הוא אף לא התבטא לעני המתחשק, הוא תמיד מתקיים, כי הוא מושך את האור. הוא אומר, אני רוצה לאכול. איך אני אשתמש עם הרצון לאכול, זה הצורה האמיתית. זה העני האמיתי שלי. הבנת? ואז אני מחבר בעצם את שני הדברים, אני אומר, גם קיים אני בעל מנת לקבל, לא אני בעל מנת לקבל, הרצון בעל מנת לקבל שהוא כמו עיוור שאיתו אני משתמש, וגם קיים את האני, את הזהות שלי, שהיא זהות של אהבה, לא זהות אחרת. זה הערכים שאנחנו דיברנו בהתחלה? כן, הכל נגזר מהערך הראשי של הבחירה ביתר דבקות, זה נקרא הערך של אהבה. הבחירה ביתר דבקות אומרת שאני רוצה אהבה. אני רוצה אהבה, אני מחפש אהבה. האם אפשר להגיד שאני רוצה אהבה, אבל אני אפשר באופן כללי לומר כך, אבל יותר מדויק יהיה לומר שבתחילה אנחנו מרגישים את הזהות, כמו שאמרתי קודם, אם הקשבת למה שאמרתי קודם, אז אמרתי כך, שבתחילה אנחנו מרגישים שהזהות שלנו זה דווקא הרצון לקבל על מנת לקבל. אבל כשאנחנו מתפתחים, אנחנו מבינים שהאני שלי, כמו שהרב חוזר על זה ואומר, אני זה ההתייחסות. אני זה לא הרצון לקבל, אני זה ההתייחסות שלי, אני זה הבחירה. ככה אני מגלה את האני שלי, אני גיליתי את האני שלי בפעם הראשונה דרך הבחירה. אז אני זה הצורה, ואני משתמש עם הרצון לקבל שנברא כאמצעי. אני לא הרצון לקבל, אני הצורה באמת להשפיע. זה קצת מורכב, קצת צריך לדבר על זה, זה לא ככה, זרקתי את זה לאוויר, אבל צריך להבין שאנחנו צורה. צריך להזדהות, צריך לשנות את הזהות שלנו. השינוי הוא להגיד שאני הצורה ועל מנת להשפיע. ואז אני משתמש עם הרצון לקבל שנתן לי הבורא, אבל הוא לא האני שלי. זה קצת לשנות את התפיסה. זה שינוי קטן, אבל זה שינוי מאוד משמעותי. לא הרצון להשפיע, הצורה ועל מנת להשפיע. הצורה, כי דרך צורה תופסים את הרצון. תמיד הצורה היא דרך התפיסה שלנו את הרצון. אנחנו לא תופסים חומר. חומר תמיד נתפס על ידי צורה. כמו שאני אומר, מה זה זכוכית? אני יכול לתפוס מה זה זכוכית? אני יכול להגיד, הקוס עשויה, אני רואה קוס זכוכית, אני רואה צלחת זכוכית. מה זה זכוכית בלי צורה? אין לי תפיסה. תמיד התפיסה שלי באה דרך הצורה. אז כל השינוי הוא בצורה, הזהות שלי עם הצורה. נכון, יש חומר, אבל אני לא קורא לצלחת זכוכית, אני קורא לצלחת. אני קורא דווקא על שם הצורה ולא על שם החומר. שימו לב, אני קורא לכל דבר על שם הצורה שלו, לא על שם החומר שלו. נכון, הוא מכיל חומר, אבל החומר זה לא הוא. הוא כבר הפך להיות דבר חדש. צורה. הוא מוגדר על ידי הצורה שלו. כפי שהוא משרת את הכלל, צורה כזו שמשרת את הכלל.
אני הצורה, זה התנועה השלישית שקרתה לנו? כן. יפה, אוקיי. זה הבחירה. משם הכל מתחיל. טוב, תודה רבה לכם. סיימנו את השיעור להיום. תודה, תודה רבה.